شو جميل، شو عميق. I'm all the way.
شو وسهلاً
아저 시청아 너어른아 너어른아 She will sign Batalot, this is mine! Macha Shafta! Allahu Akbar! שעות בלילה? לא. אהלן סהלן. לא לשתות ולזרוק. במקרה ואתה רואה יהוד, שער זורק את האבן. מגיע הביתה, שם את האבן מאחורי שני מנעולים, ואוהב בריח, לוקח את המכלול ומסורק אותו מהאבן. וזהו, סלמה. שוקרן. שוקרן, סלמה. אלחמדוללה. יאללה, ביי.
נתגר ברון. יפה, אפשר לסגור ניור. רוח סלאחלה. ولا واحد عارف يجاوبك تعلم لحالك عشان يكون اللي جابوا لك رد مجلت